בוקר טוב לאביב לוי, איכות הסביבה מעריב. בוקר טוב. דברים ירוקים אתה מביא איתך הבוקר. כן, חבילה נורא ירוקה. זה, הסיפור הבא הוא בשביל הילה כבעלת אייפון ול-150,000-200,000 ישראלים כמוה, לא לך ולי. אנחנו פרימיטיבים מדור אחר. כן. בקיצור, מעשה במהנדס חשמל ישראלי צעיר מחיפה, שלפני 3 שנים פחות תרים לידת ביתו, החליט שהוא צריך לעשות משהו ביכולתו המקצועית כדי שהיא תגדל לעולם עם פחות קרינה סלולרית, או לפחות עם יותר יכולת להתגונן. מפני הקרינה הסלולרית, במשך 3 שנים האחרונות בבית, בין הכביסה לבין החיתולים לבין הזה, פתח מיני מעבדה, ופיתח מגן קרינה שעוטף את האייפון, זה הקופסה הזאת. אז זה מגן קרינה? אז אני אסביר, זה לא פשוט, אני אנסה לפשט את זה. זה בעצם נראה כמו אנטי-סקרצ'ינג, נגד שריטות, זה הדבר הזה בסוף. כן. שאתה עוטף איתו את המכשיר, יש הוראות הפעלה מדויקות, והמעבדה, אחת המעבדות המובילות בעולם, מת בקליפורניה, שעובדת עם האייפון עצמו. העבירה אותו סט של הבדיקות המחמירות ביותר שיש, ויש דוח אב קרס, שהממצאים הוא שהדבר הזה מסנן בין 97% ל-99% מהקרינה של האייפון. אגב, האייפון באופן ממוצע קורן יותר ממכשיר נייד רגיל, כדאי לדעת. ויש לזה מורכבות, יש לזה מורכבות. עכשיו את עושה לי פרצוף שלי, ידעתי שאין ארוחות חינם. לא, המורכבות היא כזאת. הפער בין הרגיל, בין הטלפון רגיל לטלפון עם הכיסוי הוא 98% בערך, כששניהם עובדים בהספק מלא. ככה בודקים במעבדה. עכשיו נניח ברחובות תל אביב או נתניה, רוב הזמן הם לא עובדים בהספק מלא כי יש המון אנטנות בישראל, ולכן הפער מצטמצם, אין צורך, זאת אומרת גם מכשיר רגיל עובד הרבה פחות מ-100% ההספק והקרינה שלו. אבל עדיין תמיד יהיה קיים פער כלשהו, הוא ככל שהקליטה גרועה יותר, ככה המכשיר הזה מגן עליך יותר. ככל שהקליטה טובה יותר, ככה יש פחות צורך בו, אבל עדיין יש פער. ככל שרמת הקליטה בחיווי שמופיע על הצג הקטן נמוכה יותר, ככה יש הרבה יותר קרינה. המכשיר צריך יותר להשתדל כאנטנה בעצמו. הוא מתאמץ, הוא עובד בהספק יותר גבוה. אנחנו מדברים עכשיו על כל מכשיר, עובד בהספק יותר גבוה, ולכן קורן יותר. לכן צריך לדבר, לנסות להמעיט, זו גם המלצה הרשמית של משרד הבריאות, כמה שפחות, במקומות שיש בהם פחות קליטה, שהפסים שלך יורדים בטלפון. מעליות, כלי רכב סגורים, מקלטים, משרד סגור. זה לא רק שיחה באיכות יותר נמוכה, זה גם זה גם יותר קרינה. ואז זה נכנס לפעילות ומגן עליך, הוא מגן עליך בכל מקרה, אבל בהפרשים יותר קטנים כשהקליטה היא מקסימלית. היחידה שמדמיינת עכשיו טלפונים עושים כן, כן. לא, יש דימוי של אדם שאתה רוצה לדבר מומחים, שדיברתי איתם, אז אומרים לי, הדימוי הוא שאדם, יש אדם מעבר לקיר ואתה רוצה שהוא ישמע, אז אתה צועק. ושאם יורידו את הקיר, אז אתה יכול ללחוש והוא ישמע באותה מידה. הדבר הזה מתחיל להיות משווק בימים אלה בישראל. כמה עולה? 179 שקלים, אם אני זוכר נכון. קוראים לזה, וזה המצחיק, לא קשור אליי, סל לוי. מין משחק מילים רב לשוני כזה. טוב. לא רע, נכון? לא רע. אגב, הוא גם משמש ככיסוי מגן באופן כללי. זה גם מגן שריטות, כן. יש פה הוראות הפעלה, זה לא נורא מסובך, ו... זה מה, זה פשוט נדבק על... כן, זה אתה פשוט עוטף בזה את המכשיר, יש איזה נוזל כזה למנוע את ה... מה זה עוטף? זהו, ונוזל, התחלנו... תראי, אין לי אייפון, לא הרכבתי את זה על האייפון שאין לי. אפשר לנסות. זה לא מאוד מסובך. לא, אבל אתה יודע, המדבקה ב-179 שקלים, פתאום זה התחיל להתקלף בפינות וכאלה ביוסים, זה לא... אני ראיתי מכשירים כבר עם זה, וזה... אתה יכול להיות רגוע בעניין.